חנוך לוין, אתה רואה שהקהל נגדך? איך אתה מגיב? לא מפריע לי. לא אכפת לך מה תגובתו של הקהל? לא. אתה לא כתבת בשביל להרגיז את הקהל? אני כתבתי, מה להרגיז? אני יודע להרגיז. כתבתי. אתה העלית בדעתך שזה יעורר תגובות נזעמות, לפחות אצל חלק מהצופים? לא, אני שלפני, בחזרות האחרונות, חשבתי שזה חומר די פושר. אבל דייתי. אבל בסך הכל אין ספק שאתה רצית פה למתוח ביקורת, אפשר לומר אפילו חריפה, על מה ש... על המצב המדיני והביטחוני שלנו. בטח. חיי, יום אחד על ארץ פיי, תפוחי אדמה וריח חיפוש, יובש בפה, צורות של ייאוש, ויום שעבר ונגמר, ותחושת החלצה שחסר העיקר, זה מה שאזכור, יום אחד על ארץ פיי, זה מה שאזכור מכל חיי. מה עכשיו? איך לחיות? לאיזה כיוון? כל תנועה שאני עומד לעשות, אני אומר לעצמי, אולי טעות? הרי בכל מקום, כל כיוון שלא תבחר, אולי טעית. באמת, מי יודע? החיים הם מין דייסה, בליל של השד יודע מה. אומרים... תתחתן. אומרים... תאכל שום. אומרים... סע להודו. כולם אומרים, כולם יועצים, כן. עולם של יועצים. ומניין יודעים? לא יודעים. אז למה אומרים? אומרים, מה אכפת להם? כל אחד מקשקש קצת, באמת. מה יזכור בחיי? יום אחד על ארץ פיי. תפוחי אדמה וריח חיפוש, יובש בפה. שעבר ונגמר, ותחושת החמצה שחסר העיקר, זה מה שאזכור יום אחד על ארץ פיי, זה מה שאזכור מכל חיי, זה מה שאזכור, זה מה שאשכח, וחושך ושקט ודי. להשתאותך, איזה מין כובע זה, אומר לך שזהו כובע מיוחד וטוב מאוד. פה יש ריצ'ראץ', וכשפותחים אותו באמצע, החלק הפנימי יוצא. וכאן פותחים שני כפתורים קטנים מהצדדים, וכשהאוזניות מתהפכות ונפתחות, הן הופכות לידיות, ואז הכובע מתרחב והופך לסל. זה מאוד שימושי ונוח, כי כשאתה יוצא בחורף, בגשם וברוח, יש לך כובע. והידיים לא צריכות להחזיק סל, הן יכולות להישאר בכיסים של המעיל ולהתחמם. ואם פתאום ברחוב לפתע אתה רואה שני קילו תפוחי עץ במחיר מציאה ומוכרח לקנות אותם, ישר אתה מוריד את הכובע, ואז הראש שלך חופשי מהנטל של הכובע, ויש לך ביד סל לתפוחי עץ, ככה שתמיד יוצא מה שנחוץ לך באותו רגע. מבין אותך ומקנה בך.
זה באמת נראה לי כובע טוב מאוד שפותר ממש את כל הבעיות. חבל שאין גם לי כובע כזה. אולי תוכל להגיד לי איפה קנית אותו? לא קניתי. קיבלתי במתנה. אולי תוכל להגיד לי מאיפה? זה בארץ? הוא מת. מי? האיש שנתן לי במתנה. הוא מת. כן. אפשר היה אולי לכתוב לאלמנתו? הוא הביא לי את זה מסוף אוסטרליה ומת. נורא חבל. אם היה לי כובע כזה הייתי מסודר. זה בדיוק כזה אני צריך. נורא חבל שאין לי. זה באמת משהו מיוחד. נורא נורא חבל. עם כובע כזה זה... כל החיים היו משתנים. אגב, אתה קורא לו כובע או סל? אני קורא לו בלו, כי הוא כחול. אתה מאושר איתו, מה? בלו גם אני הייתי מאושר, לא היה לי עול, כמו שאתה אומר. אתה צריך כובע? יש כובע. אתה צריך סל? אין לך סל, אין בעיות, אין דאגות, אין עומס. אתה חופשי. מאושר, אתה מתהלך לך עם בלו וזה לא רוצה לדעת מכלום. נורא חבל, נורא נורא חבל, אין לך מושג כמה חבל ומצער. בסוף אוסטרליה אתה אומר? להיוולד אוסטרלי נראה לי פתאום הדבר הכי נכון עלי אדמה. אפילו הכרתי פעם אוסטרלית. אפילו רמזה שרוצה. בסוף נסעה. יכולתי לחיות עכשיו שענן בחווה אוסטרלית עם בלו ועם עוד בלו לרזרבה. שתהיה שעננות כפולה. איך תדע איפה חיכו לך החיים ואיפה החמצת אותם. פשוט החמצת. אין, זה, זה, זה.